גולדן סטייט מארחת את בוסטון למשחק מספר 1 בגמר ה-NBA, שתי הקבוצות שהיו קבוצות ההגנה הכי טובות בעונה הסדירה וללא ספק מהמרשימות שהיו בפלייאוף השנה. פגשות לאחד המצ'אפים היותר מסקרנים שהיו בשנים האחרונות, שמה שבאמת יפה בקבוצות האלו, שאם מסתכלים על החמישיות שלהם, לכל אחת מהן יש 4 שחקנים שנבחרו בדראפט על ידי הקבוצה. ראויה להערצה, הבנייה הנכונה שלהם, הבחירת שחקנים הנכונה בדראפט והפיתוח הנהדר שלהם לאורך השנים. בתחילת המשחק יכולנו לראות את הדבר שמאפיין את ההגנה של בוסטון לאורך הפלייאוף הזה, החילופים האוטומטיים בין כל השחקנים. זאת באמת הפריבילגיה שיש לה כשאין לה אף שחקן שהוא נטל הגנתי, ואנחנו נדבר על זה הרבה בהמשך הוידאו הזה, אבל שימו לב כבר בהתקפה הבאה איך סטף קרי מגיע כאן אחרי חסימה של ויגינס, והגבוה לא יוצא גבוה מספיק, כי עד היום לא התמודדו עם שחקן שהוא קלעי כמו סטף קרי. בקרה הזה סטף מחטיא את המבט הפנוי, אבל מיד לאחר מכן יש לו עוד מבט שאותו כבר לא יחטיא. תחילת המשחק אנחנו ראינו מהצד של גולדן סטייט אזורית שיחסית מנעה מבוסטון להגיע לכיוון הצבע, אבל נתנה להם לא מעט מבטים פנויים מחוץ לקשת. המטרה כמובן הייתה בהמשך למה שראינו משאר הקבוצות ששיחקו עד היום נגד בוסטון, לבנות על החטאות של מרקוס סמארט, על הורפורד, שחקנים שהם פחות יציבים בקליעה שלהם מחוץ לקשת. מנגד אפשר לראות את גולדן סטייט שרצה בכל הזדמנות שיש לה, במיוחד בבית היא מנסה להכתיב את הקצב, קצב מהיר, משחק פתוח שקצת מזכיר את גולדן סטייט של פעם, שמנסה להשיג מבטים פנויים לשלוש כמה שיותר מהר בשון הקליעות. וכמובן האש שסטף וקליי מושכים מחוץ לקשת נותנת להם את ההזדמנויות גם הרבה פעמים למבטים פנויים מתחת לסל, בגלל שההגנה מגיבה בהגזמה על התנועה שלהם לשלשה, והם באמת הכי טובים בהפרש שראיתי בשנים האחרונות בלייצר את המבטים הקלים האלה מתחת לסל, אחרי הנעת כדור שמשאירה את כל 5 השחקנים בהגנה של הקבוצה היריבה לחשוב נונסטופ. ויגינס פתח עם 6 נקודות מהירות משלו, שמהצד השני על הורפורד ומרקוס סמארט פגעו מחוץ לקשת, אבל הרבע הראשון היה לחלוטין של סטף קרי. שימו לב כאן, מרקוס סמארט מקבל את החסימה בחצי, מה שאומר שמבחינתו חייב להיות איזשהו חילוף אוטומטי, על הורפורד צריך לצאת החוצה, וברגע שהוא טיפה מעשה, סטף נשאר לבד לחלוטין, והכדור הזה כמובן צולל פנימה. שזה אחד הדברים המפתיעים שבוסטון עשתה בתחילת המשחק, הגבוהים לא יצאו גבוה, לשמרו מה שנקרא פלט ונתנו לגארדים לעבוד קשה ולרדוף אחרי סטף לקשת השלוש, שכמובן שיחק לידיים שלו, וסטף היה מטורף ברבע הראשון עם 7-9 מהשדה, נסה לדחוף את הקצב כמה שאפשר, כדורסל של הווריורס שראינו בשנים האחרונות. העניין הוא שלבוסטון יש באמת שומרים נהדרים באחד על אחד, ודרך ההגנה שלהם הם יצרו נקודות גם מהצד השני, כמו המקרה הזה עם ג'לן בראון. אבל מה שאנחנו רואים כאן כרגע, איך מרקוס סמארט רודף אחרי סטף לאורך התקפה שלמה, זה משהו שפחות אפיין את ההגנה של בוסטון לאורך הפלייאוף הזה, וזה פחות ההגנה שניצחה להם משחקים. אזורי של גולדן סטייט מנע מבוסטון להגיע לצבע ונתנה להם זריקות חצי מרחק, שבוסטון שמה באחוזים לא רעים ברבע הראשון, אבל הרבה מהן היו זריקות קשות מאוד, כמו לדוגמה הזריקה הזאת של טייטום עם יד על הפנים של דריימונד גרין. כשהאזורית מנסה להשיג זה להוציא כמה שאפשר את הכדור מהידיים של טייטום ובראון. מנגד, מה שההגנה של בוסטון לא הצליחה לעשות זה לעצר את צעדיו של קרי, שבסופו של דבר כאן אנחנו רואים מהלך שהוא הכי סטף קרי בעולם. ג'ורדן פול עושה את הגלגול לפני הזמן, ההגנה לא מתקשרת טוב, וסטף נשאר לבד לחלוטין. הכדור הזה כמובן צולל פנימה, שבוסטון הצליחה לעשות גם עבודה לא רעה בדקות האלו בלשבור את האזורית של גולדן סטייט, ולהישאר תמיד במרחק נגיעה, שהרבה מזה היה דווקא השחקנים המשלימים, פחות טייטום ובראון מבחינת קליעה. אבל בחלק ההתקפי, איך אפשר בלי לסיים את הרבע הזה עם עוד שלשה של סטף שסיים 6-8 מ-3, מעניש את בוסטון על השיטת הגנה שבה היא עלתה במשחק הזה, ועל העובדה שלא יוצאים אליו גבוה מספיק, ובסיום הרבע הראשון 32-28 לזכותה של גולדן סטייט, עם רבע נהדר של סטף עם 21 נקודות. תחילת הרבע השני, כשסטף היה על הספסל, זה היה דקות ששחקני המשנה, אוטו פורטר היה עם רבע שני מצוין, פריצ'רד מנגד שם שלשה גדולה משלו, ששימו לב כאן להגנת החילופים של בוסטון, שכאן לדוגמה הם עושים גם כן חילוף, דריימונד מתגלגל לפני הזמן, אז במקרה הזה קליי לוקח שלשה קשה מאוד עם ידיים על הפנים, אבל דריימונד נמצא בעמדה מצוינת לריבאונד ההתקפה, ואחרי רבע ראשון נוראי של דריימונד, הוא שם את הסל שדה הראשון שלו, אחרי שהוא היה 0-5 ברבע הראשון. טייטום מנגד שהתקשה מאוד בקליעה שלו בתחילת המשחק, עשה דברים יפים בחלק ההתקפי, בחינת הייצור שלו לשחקנים אחרים, איך שהוא נכנס, מושך את השחקנים, מצופף את האזורית, ומוסה שחקנים פנויים לשלשות מחוץ לקשת. ג'ורדן פול שהתקשה לייצר מרווח לאורך כל המשחק הזה, שם את הסל שדה הראשון שלו, אבל מי שהיה שם ברבע הזה בשביל גולדן סטייט זה לחלוטין אוטו פורטר, שהיה עם 3 שלשות ב-3 מ-3 מחוץ לקשת, והוסיף לזה גם 3 ריבאונדים והגנה מצוינת, קיבל לשמור על טייטום לאורך חלקים גדולים של המשחק, שג'ורדן פול מתקשה מאוד מול מרקוס סמארט, בטח שסטף קרי לא נמצא על המגרש בשביל לעזור לו עם ההובלת כדור. גם כאן מהלך שהוא כל כך גולדן סטייט, לנצל את החוסר יציאה של רוברט וויליאמס כאן לשלשה, הזריקה הזו של קליי צוללת פנימה, אבל זה היה סל שדה היחידי שלו ברבע השני, בזמן שבדקות האלו שתי הקבוצות שומרות משמעותית הרבה יותר טוב מאשר ברבע הראשון, ומקשות על הקבוצה היריבה, מה שגורם לזריקות הרבה יותר קשות, ובאופן טבעי גם הוריד את האחוזים קצת ברבע הזה. וכאן ראינו מהלך מההגנה של בוסטון שראינו הרבה מדלס לנסות לעשות את הבליצים שני שחקנים על סטף קרי בשביל לגרום לו להוציא את הכדור. האמת שזה עבד להם לא רע ברבע הזה, כי סטף לא הצליח לייצר אף נקודה, והשחקנים שהיו סביבו לא באמת עזרו לו, למעט אוטו פורטר כמו שאמרתי עם 3-3 מחוץ לקשת. אף שחקן לא הגיע והיה יציב ברבע הזה בחלק ההתקפי, וגם הזריקות שסטף לקח צוע חוצה, הוא היה עם 0-2 ברבע הזה, ובוסטון עשתה עליו עבודה הגנתית מצוינת בשביל לעצור אותו, וגם שמה כמו שאמרתי את הזריקות המאוד קשות שלה בחלק ההתק
התקפי בשביל לאט לאט לקזז את הפער. הוסיפו לזה גם 7 עיבודי כדור קצת רשלניים של גולדן סטייט ברבע הזה, שזה משהו שיש לה נטייה לעשות, וראינו את זה לאורך כל השושלת שלהם. זה משהו שקורה באופן, אפשר להגיד אפילו יחסית עקבי, זה הנקודת תורפה והקבע האכילס שלהם. מצד אחד ההגנה שלהם מאוד זורמת, מניעת הכדור בצורה מצוינת, אבל הם גם לוקחים הרבה מאוד סיכונים בחלק ההתקפי. למרות זאת, באופן כללי הם לדעתי כן הצליחו להשיג מבטים מצוינים ברבע השני ובמחצית הראשונה בכלליות, אבל לא הצליחו לשים אותם. תוסיפו לזה את העובדה שדקה ו-40 לסיום הרבע הראשון סף קרי מקבל כאן עבירה שלישית שמורידה אותו לספסל עד לסיום המחצית, וככה בלי לשים לב אחרי השלשה הזאת של אורפורד היתרון חוזר לזכותה של בוסטון. אחרי עבירה שנעשית על טייטום מתחת לסל, הוא שם 2 נקודות אחרי גם מחצית ראשונה שבה הוא התקשה מאוד, אבל עדיין למרות זאת בוסטון יורדת ביתרון 56-54, למרות שהרגיש שגולדן סטייט שלטה במחצית הראשונה. הרבע השלישי היה כבר סיפור שונה לחלוטין. אנדרו ויגינס, שהיה בגדר נעלם ברבע השני, עלה לרבע הזה בצורה אחרת לגמרי יחד עם סטף קרי, שבינתיים גולדן סטייט ממשיכה לעשות עבודה הגנתית מצוינת על טייטום ונותנת יחסית מרווח לשאר השחקנים האחרים. המטרה שלה בסופו של דבר שטייטום לא נצח אותו במשחק הזה, כשוויגינס עושה כמה זריקות יפות מחצי מרחק וסטף חוזר לקלוע מחוץ לקשת שנותנים לו את החצי שנייה מרווח הזה, ורוברט וויליאמס לא עולה מספיק גבוה. טייטום ממשיך להחתים מבחוץ והמשיך להתקשות אחרי מחצית ראשונה חלשה. רוברט וויליאמס עשה קצת התאמות וחסם כאן את סטף קרי בניסיון של השעה, והאמת שטייטום הצליח להשיג זריקות שהוא בדרך כלל כן קולע באחוזים גבוהים. שמחתו, מי שהחזיקו אותם במשחק יחסית היו שחקני המשנה, אבל אלו היו הדקות של גולדן סטייט שהייתה בכל מקום על המגרש, גם בהגנה גם בהתקפה, כשתה מאוד על בוסטון. דקות שבהם היא הייתה נראית כמו גולדן סטייט של פעם, שמתחילה להשתלט על המשחק ולרקוד ממש על המגרש. טייטום ובראון היו נראים חסרי אונים מול ההגנה של גולדן סטייט, מה שגרם לשחקני המשנה ללכת הרבה יותר לכיוון הסל ולקבל יותר החלטות, משהו שמן הסתם גולדן סטייט הייתה מאוד שמחה איתו, כי האזורית שלה עובדת וגורמת לשחקנים להיכנס שם ליער של לוני. נוכחות טובה מאוד בצבע, מצליח לשנות לא מעט זריקות של בוסטון, ועד שטייטום שם את הסל הוא צריך לעבוד כל כך קשה בשביל הסל היחידי שלו ברבע השלישי. העניין הוא שגולדן סטייט ברבע הזה, אחרי שהלכה רק 3 פעמים לקו המחצית הראשונה, הצליחה להגיע 10 פעמים לקו העונשין. המשחק הזה היה נראה שמתחיל ללכת לכיוון חד צדדי מאוד, אבל כל פעם שגולדן סטייט פתחה איזשהו פער גדול, בוסטון הייתה שם עם סל גדול משלה, בין אם זה דרק ווייט, בין אם זה אל הורפורד שמגיע עם שלשה גדולה משלו. השחקנים שלאו דווקא בהכרח הייתם בונים עליהם יענישו מחוץ לקשת, כי גם דרק ווייט, גם סמארט וגם אל הורפורד הם שחקנים של 33% מחוץ לקשת סך הכל. למרות זאת, גולדן סטייט מנצחת את הרבע הזה 38-24 ויורדת ביתרון 14 אחרי שלשה קשה מאוד של אנדרי גוודאלה. בסיום הרבע השלישי 92-80 בזכותה של גולדן סטייט, משחק שנראה לחלוטין בשליטה שלה מהרגע הראשון. אבל אז ברבע הרביעי ראינו איזשהו שיפט במשחק. אמנם ג'ייסון טייטום המשיך להכתיב ולהיות בערב מזעזע, הוא סיים עם 3-17 מהשדה, באמת ערב שאני לא יודע אם יחזור בצורה כזאת, אבל לא משהו שראינו ממנו פעם הראשונה בפלייאוף. ג'יילן בראון היה מצוין מבחינתה של בוסטון ברבע הזה, אבל בעיקר מה שעבד בצורה פנטסטית זאת ההגנה. התקפה לפחות בתחילת הרבע לאו דווקא עבדה הכי טוב, אבל ההגנה הקשתה מאוד על גולדן סטייט בדקות שבהם סטף היה על הספסל וג'ורדן פול היה על המגרש, שניסו כמה שאפשר להביא את פול בחסימות, כמו המקרה הזה של בראון ששם את השלשה למרות שפול עם יד על הפנים שלו. גולדן סטייט לא יצרה נקודות כל עוד סטף לא היה על המגרש, ובוסטון צימקה את ההפרש ליתרון 5 אחרי הדנק היפה הזה של רוברט וויליאמס, שרוב הכדורים עוברים בחלק ההתקפי דרך ג'יילן בראון ברבע הזה, ובצדק. נוסף, בוסטון עשתה שינוי אחד מהותי בחלק ההגנתי וחזרה להגנת החילופים, מה שמכריח כל פעם את סטף קרי או להוציא את הכדור מהידיים שלו או לנסות להביס את השחקן שלו בכדרור באחד על אחד. תוסיפו לזה את העובדה שבוסטון התחילה להתחמם בצורה קיצונית מחוץ לקשת, ג'יילן בראון שפתח את הרבע הזה עם 6-17 התחיל לקחת אחריות בחלק ההתקפי גם ביצירת מצבים לשחקנים קבוצה שלו וגם כמובן בכלייה. שימו לב לדאבלים הגבוהים שמביאים כאן על סטף. נתון מעניין מאוד בהתקפה של גולדן סטייט, יש לה את הכי מעט נקודות פר פוזיישן פר התקפה, משחקים מולם את הגנת החילופים. בוסטון התחילה להשיג זריקות פנויות לחלוטין מחוץ לקשת, הכדורים צללו פנימה, הפרש ירד ל2. שימו לב גם כאן לחילוף האוטומטי שנעשה בלי יותר מדי מאמץ, סטף כאן מקבל את רוברט וויליאמס ושם עליו את הסל סטפק מחצי מרחק, הכדור צולל פנימה, שמיד לאחר מכן רוברט וויליאמס יורד לספסל, שמשאיר חמישייה של בוסטון שכולם קולים מחוץ לקשת וכולם שומרים ועושים סוויץ'ים בהגנה. אז סטף הצליח עדיין לייצר איכשהו נקודות בצורה קשה מאוד, אבל הזריקות של בוסטון באמת צללו בצורה קיצונית ובאחוזים לא פרופורציונליים בחלק ההתקפי ברבע האחרון. וככה זה שכל הקבוצה שלך משחקת כדורסל שכולם נוגעים בכדור וכולם משחקים אחד עם השני. ההגנה האזורית של גולדן סטייט לא הצליחה לעצור אותם, שמנגד החילופים גרמו להרבה איבודי כדור מבחינתה של גולדן, שתורגמו כמו שאמרתי למבטים פנויים מהצד השני, ופתאום בוסטון ביתרון 6. גולדן סטייט לא הצליחה לייצר זריקה נורמלית בהתקפה, שדריימונד לוקח זריקות כאלה עם יד על הפנים, אתה יודע שאתה בבעיה חמורה. מנגד בוסטון מחטיאה שלשה ראשונה אחרי 7 קליעות רצופות מחוץ לקשת, שכאן שימו לב שסטף מצליח להשתחרר לשנייה לשלשה, מחטיא אותה, יודוקה לוקח מיד לאחר מכן טיים אאוט בשביל לדבר על הדברים וגם לייצר סל לאל הורפורד.
הורד מחצי מרחק, הזריקה שהוא לקח בערך כל הקריירה שלו, שמעלה את היתרון לשמונה, גם מרקוס מר פגע מחוץ לקשת, ובאמת, רבע של עליונות של בוסטון בחלק ההגנתי וההתקפי שבו הם מנצחים 40-16. אנחנו מדברים כאן על משחק גמר בבית של גולדן סטייט בסן פרנסיסקו, 9-12 לבוסטון מחוץ לקשת ברבע הזה, 15-22 מהשדה, ובעיקר משחק התקפי כל כך יפה לצפייה, שנותן להם ניצחון ראשון במשחק הראשון בסדרה, כשאל הורפורד מעל כולם 26 נקודות, 6-8 מחוץ לקשת, שכמובן ברעיון סוף משחק שלו ביקש מכולכם לפרגן בלייק, להירשם לערוץ, כי אנחנו הולכים לעקוב כאן אחרי כל משחק סדרת הגמר, ואנחנו עוקבים כאן אחרי כל הפלייאוף. זה עוזר לנו מאוד לגדול ולהמשיך לייצר תוכן. חברים, תודה רבה שצפיתם. עד כאן למשחק הראשון בסדרת הגמר, שהולכת להיות לחלוטין סדרה מרתקת, ויאללה ביי.